טעים? טעים, מאמה. מיה, טעים? טעים? את תגידי שטעים? טעים או לא? אני מטסים נכון? יאללה, מיה אוכלת דייסה פעם ראשונה. פעם שנייה היום. פעם שנייה היום. נו. אוי, עוד רגע אוכל את הכפית גם. טעים? טעים מיו. מתה על זה. אבל תזהרי שלא תאכל את הכפית, דקלה. לא, ברור שלא הגזמת. בגדול. בגדול. בגדול אוכל הכל. כן, צ'וצ'ו. צ'וצ'ו הקטנצ'יק אוכל. טעים, מאמה. טעים, אמא. מאמה. טעים. מה זה? אממם. אממם. מי זו הקטנה? אצבעות קטנות של אבא.